שירת היום, אנחנו כאן יחדיו, קבוצת גרעין מרשע אותם ימים. נזכור אנו לעד ימים יפים, כריח היסמין, הרבה תנועה, פגישות ופעולות, נעלה זיכרונות וחוויות למסעות, ומחנות עבודה, טיולים וגם סיפורים. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם שמחה. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם יוזמה. להכשרה הגענו בדיצה, בנים בנות מכל השכונה רביבים. כל הקבוצה הייתה בית גוברין, הייתה זאת מטרה. לטירונות הגענו בשמחה, אנחנו כאן קבוצת מרשע ובגדוד. כולם ידעו את שמה כי זאת קבוצה של החבריה. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם שמחה. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם יוזמה. גדוד 50 היה סיפור אחר, התנאים היו קשים, יותר פעולות, שניחות ומסעות, וברגל אל הג'בלאות. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם שמחה. גרעין מרשע זאת קבוצה אחת ויחידה, קבוצה כזאת שיש בה רק אחדות וגם יוזמה.